היום י"ב בתשרי היה בשנת 1973, השביעי באוקטובר, היום השני למלחמת יום הכיפורים. צבא מצרי שלט על הגדה המזרחית של תעלת סואץ, ובתוך הגולן היו גייסות סורים. האם הוכן צה"ל לכניסה הגרועה למלחמה, מה שקרוי בצה"ל הדפה המסוכנת? האם הוכן צה"ל למלחמה השלישית במלחמת ששת השנים שהחלה בשישי ביוני 1967? התשובה היא חיובית. תרומה לא קטנה למלחמה הייתה של המנהיגות האזרחית. במצרים החליף בספטמבר 70 הנואר סאדאת את נאסר, בישראל החליפה במר 68 גולדה מאיר את לוי אשכול. צה"ל באוקטובר 73 היה עתיר בטנקים ומטוסים, כך גם את צבאות סוריה ומצרים. היסטוריה הינה מדע דינמי. ככל שחולף זמן מאירוע היסטורי מדמם כמו מלחמת יום הכיפורים, מגיעים חוקרי המלחמה למידעים חדשים שלא אחד משנים מחקרים קודמים. שלושה רבדים יש לסיפור המלחמה. סיפור המלחמה בזמן האמת, ממש בימי המלחמה ובשעות המלחמה. רובד אחר הוא חיבורים ותיאורים בשנים הראשונות, ורובד שלישי הוא בחיבור קרוב ל-50 שנים, שכבר יכול להביא תמונה של כל צד במלחמה, לרבות דרגים מדיניים ובינלאומיים. היום נציג את המלחמה משני נקודות מבט, זו של צה"ל וזו שמה שקרוי הצד השני של הגבעה, צבאות ערב. אלוף משנה פסח מלובני, עמיתי למכון לחקר מלחמות ישראל, ועמיתי למחקר על מלחמת יום הכיפורים, קצין בינה רשתית במלחמה וחוקר צבאות ערב, מי שירט את ידיעת הזהב על מלחמה שתפרוץ, ידיעה שלא הועברה על ידי אמן לרמטכ"ל, יזכור את צבאות ערב. ואני, כמי שהיה בצוות של מחלקת היסטוריה, שליווה את הרמטכ"ל במלחמה, אתאר את צה"ל במלחמה. הרובד השלישי, כפי שאמרתי, המאוחר, כולל כבר מידע נוסף, והחשובים במידעים האלה הם ספריו של פסח, וכן ספרו של סגן הרמטכ"ל טליק, שהוצא ביוזמת בנו יאיר טל, והם כשלל רב לחוקרי המלחמה. יותר על כן, כפי שאמרתי, הם הופכים את המחקרים, כולל של המכון לחקר מלחמות ישראל על פניהם, ולפחות הם חייבים תיקון של מידע וכן תובנות. השידור הזה מוגש באדיבות בית הלוחם של נכי צה"ל, ובאדיבות וביוזמה של בית הלוחם ארגון נכי צה"ל, וכן המכון לחקר מלחמות ישראל. נפתח בהרצאה של פסח מלובני על צבאות ערב במלחמה. עובר לפסח. שלום לכולם. נורא, אני לא רואה את הזה. מפה, את המפה שלו. סטופפתי. כן, אוקיי. שלום לכולם. כמו אצלנו גם בצד השני, התפרסמו לאורך השנים פרסומים שונים, ספרים, רעיונות, זיכרונות של מפקדים
ובהם גילויים על המלחמה כפי שהם ראו אותה. במיוחד אפשר לומר שבשנים האחרונות אפילו העניין הזה התגבר, כי אנשים מזדקנים ורוצים להשאיר מאחוריהם את זיכרונותיהם, בעיקר מהצד המצרי, אבל לא רק. אני רוצה באמת להציג כמה נקודות חשובות על היבטים שונים של המלחמה, כפי שנראים במערכת, בסיפור, מהצד המצרי והסורי גם יחד, וגם מהצד הרוסי, שהיה עדיין מעורב במלחמה הזאת. כאמור, מטרת המלחמה בראייתם הייתה מחיקת התבוסה של 1967, של מלחמת ששת הימים, והשבת הכבוד הלאומי לעם ולצבא, מה שהם קראו חיסול תוצאות התוקפנות. לטענת הפרשנים וגם בהיסטוריונים המצרים, לא ניתנה לצבא המצרי במלחמה הזאת שום הזדמנות להילחם, ולכן קרה מה שקרה. טיעון מאוד מעניין. ולכן הם החליטו להראות כבר במלחמת ההתשה, שהצבא המצרי הוא לא רק צבא שבורח בשדה הקרב, אלא שהוא יודע גם להילחם. מטרה השנייה הייתה כמובן להחזיר את השטחים הכבושים, אם זה חצי האי סיני ומצרים, ואם זה הגולן לסוריה. מטרה שלישית, ניפוץ אגדת הצבא הבלתי מנוצח, צה"ל, והראו תפיסות הביטחון הישראלית. זה היה אצלם ממש מוטו. ומטרה רביעית, השבת הזכויות לעם הפלסטיני. אף פעם לא שכחו את העם הפלסטיני, וראו במלחמה, במיוחד הסורים, השבת הזכויות לעם הפלסטיני. הראייה האסטרטגית שלהם הייתה, כלקח מששת הימים, לנהל מלחמה במקביל בשתי חזיתות לחימה. וזאת כדי לגרום לפיצול כוחות צה"ל, כך שבכל חזית צה"ל יהיה יותר חלש מול הצבא שמולו הוא נלחם. במלחמת ששת הימים הם ראו איך צה"ל עובר מזירה לזירה, מכה את הצבא המצרי, מכה את הצבא הירדני, ובסוף מכה גם את הצבא הסורי. הפעם הם החליטו שזה לא יקרה, וכל צבא ילחם במקביל לצבא השני. אמנם הם הלכו על שתי חזיתות, אבל גם רצו, לפחות הסורים, לפתוח חזית שלישית ירדנית על ידי הירדנים, וניסו לשכנע את המלך חוסיין לעשות. כמו שאמרתי, הכוונה הייתה לנהל מלחמה בשתי חזיתות לחימה, ואם אפשר גם חזית שלישית הירדנית, אבל המלך הפעם היה חכם יותר, והחליט שהוא לא משתתף בסיפור הזה, לא פותח חזית נוספת, הוא נימק את זה בעיקר לסורים שלחצו עליו בעניין, המצרים, מסתבר שסאדאת, בדיעבד, לא כל כך היה בעד לפתוח חזית שלישית, כי תכף אני אעמוד על התוכנית התפיסה המצרית, הוא רצה לצמצם עד כמה שאפשר את הסיפור כולו. בנוסף, גיוס העולם הערבי לתוך העניין הזה, עיראק, ערב הסעודית, מדינות המפרץ, מדינות צפון אפריקה וכולי, הוא בברית המועצות, הן בבניין הכוח, לטובת המלחמה, והן בכל מה שקשור לתכנון והכנת האמצעים וכל היכולות שבאו לידי ביטוי אחר כך במלחמה. המצרים כמובן סילקו, אומנם סילקו את הרוסים ממצרים בקיץ 72, בעיקר כדי למנוע את דליפת הסוד, שהרוסים לא ידעו מתי ואיך, הסתייעו בהם לאורך כל הדרך. המלחמה הזאת הייתה בעצם היוזמה הראשונה של מדינות ערב לאחר מלחמת העצמאות לפעול לתקוף את ישראל, כשהיא מלווה כמובן במהלך של השגת הפתעה ובמטרה לממש את היתרון הכמותי ביחסי הכוחות, וכמובן להעביר את המלחמה לשטח האויב, אם זה סיני ואם זה הגולן. הכוונה הייתה להשיג הכרעה מהירה, לסיים את המהלך העיקרי לפני הגעת כוחות המילואים של צה"ל, שלפי הערכתם יגיעו לשדה הקרב גם בחזית הסורית וגם בחזית המצרית רק לאחר 24 שעות מתחילת המלחמה. וזו אחת הנקודות המעניינות בעניין הזה שבה הם בעצם נכשלו. בנוסף, כל אחד מהצבאות התכונן להתמודד מול המכשול העיקרי שמולו, ואם זה על ידי בניית יכולת סליחה במצרים כדי לעבור את תעלת סואץ, אם זה בסוריה, הכנת יכולות למעבר המכשול בגולן ותעלת המונטה. וכמובן, גם כיצד להתמודד מול שתי הבעיות העיקריות שקשורות באויב, חיל האוויר והשריון, כשהפתרון היה הצטיידות בטילים, בין אם זה טילי קרקע אוויר ובין אם זה טילי נונטה, מול שתי הבעיות האלה. בים, עיקר הנטל היה על הצי המצרי הגדול,
שקיבל משימה לחסום את נתיבי התחבורה הימית לישראל, גם בים התיכון וגם בים סוף. בעיקר כדי למנוע העברת מוצרים חיוניים לישראל, כמו למשל נפט מאיראן, דרך ים סוף וכדומה. יחסי הכוחות בשלב הפותח היו כמובן לטובת הצד הערבי. בסוריה מסתבר שיותר שריון היה זה שהשקיעו יותר בשריון שתקף מחיר. היו בסך הכל 7 חטיבות חיר וממוקנות, כולל הכוח המרוקאי שהיה שם נלחמו ב4 הימים שבהם הסורים בגולן. במצרים המצב היה הפוך, רוב הכוח היה כוח חיר, בעוד שכוח השריון שבו מעולו צה"ל נלחם, כלל בהתחלה 5 חטיבות שריון, וב-14 אוקטובר נוספו עוד 2 להתקפה המצרית. למצרים היה פלג, הוא נשמע מגומגם ולא טוב. שנייה אחת. הוא לא נשמע טוב. פסח? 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 מה, צפצופים? לא שמעת טוב, אברהם? לא, לא, אני לא נשמע טוב. מההתחלה זה עולה ויורד, לא אתה אשם, אבל ההקלטה... אם אתה שומע את זה, אני שומע את זה מהצד, כן. אז תמשיך. לא, העניין הוא שכלל הוא לא נשמע טוב. אוקיי, תבדוק רק איך אתה עד עכשיו, אם זה בסדר. אז זה בסדר, תמשיך. אותך אני שומע טוב, את עצמי בטח, והוא נשמע עולה ויורד ורשתי. ככה, כמו שאמרתי, הצבא המצרי היה צבא יותר גדול מהצבא הסורי, בכוחות קומנדו וצנחנים, בנונטט, כמויות הנונטט שהיה לו בכל הרמות, וכמובן בכמויות הגדולות של הארטילריה. המצרים, לסורים היו כ-900 תקנים שהם הפעילו בפתיחת המלחמה מול למעלה מ-2,000 של המצרים. תכנון המלחמה, וזה מעניין בפני עצמו, התכנון בכל אחת מהחזיתות. התוכנית המצרית של סאדאת, שסאדאת קבע אותה, הייתה לנהל מלחמה מוגבלת בעלת שלב אחד בלבד, והיא הצליחה, לצלוח את תעלת סואץ, להשתלט על בצורה של עד 10 קילומטר ולקבוע עובדה בשטח שהם נמצאים בצד המזרחי של תעלת סואץ. ולהשאיר את ההתקדמות מזרח על עבר המעברים כאופציה בהתאם לאפשרויות שיבצרו ולמצב שדה הקו. ההמשך רצה אותו סאדאת בעיקר בתחום במישור המדיני, במשא ומתן, בסיוע האמריקאים, וכל זה נבע מההכרה המצרית שבסך הכל הצבא לא מסוגל לנהל מלחמה נרחבת יותר, להגיע למעברים וגם אחר כך להגיע לגבול הבינלאומי, ולכן החליט סאדאת על תוכנית, אישר אותה גם כמובן, על תוכנית מצומצמת שהציגו בפניו הדרג הצבאי, שר המלחמה והרמטכ"ל, אותה התוכנית שנקראת הצריכים הגבוהים. הוא גם אמר את זה בזמנו לרוסים, וגם למנהיגים באזור, שהוא בסך הכל מתכוון למלחמה מוגבלת ולא יותר מכך. המלחמה בריאת סאדאת תתנהל רק בסיני. הוא לא אישר תוכניות מבצעיות שהוצגו בפניו לתקוף יעדים בשטח ישראל, לא בתחום האווירי ולא בתחום הימי. סאדאת, לפי המצרים, לא חיפש תמוסה לצה"ל, ולא התכוון להרחיב את זירת המלחמה ולהגיע
לתקיפות בעומק על ריכוזי האוכלוסייה ויעדים כלכליים. הוא אמר את זה בצורה מאוד ברורה בנאום שלו ב-16 באוקטובר, בפני הפרלמנט, שזו לא הכוונה והוא לא רוצה להגיע לזה. הוא גם לא התכוון שהמלחמה תזלוג מחוץ למזרח התיכון ותביא לעימות בין שתי המעצמות, כזכור, אז הייתה המלחמה הקרה והניסיונות להפשרה ביניהם, בין שתי המעצמות, וכמובן הוא לא רצה להביא שהמלחמה הזאת תפגע באינטרסים הערבים באזור, כמו שקרה אחרי ששת הימים. לעומת זאת אצל הסורים, הסורים תכננו התקפה רבתי לרוחב כל החזית, כדי להשתלט על הגולן ולהגיע לנהר הירדן עד 7 בבוקר של 7 באוקטובר. בראייתם, הצבא היה מוכן לבצע את זה, וכל זה על פי הדוקטרינה הסובייטית שאותה הם למדו את מה עושים. מסתבר על פי מידע חדש שמצאתי, שהיה גם תכנון שלא בוצע לבצע מהלך הסחה מלבנון לאצבע הגליל על ידי חטיבת חי"ר עצמאית, וגם לחסום את העליות לגולן על ידי הנחתת כוחות קומנדו גם על הקשרים וגם בפתחת אל על. בפתחת אל על אני יודע שהכוח היה כבר בטיסה למקום עם תחילת המלחמה, אבל קיבל פקודה לחזור כי הם חששו מאפשרות ש... חיל האוויר יודע, הישראלים יודעים עליו, וחיל האוויר מחכה לכוח הזה ויפיל את המסוקים. ואחרי שיגיעו לירדן, במידת הצורך עשויים גם לבצע חדירה כלשהי מהגולן לתוך הגליל. אסד חשש שהצבא לא יצליח במשימה להשתלט על כל הגולן, הוא אמר זה, הוא הביע את חששו בפני הסובייטים, בפני הרוסים, ולכן יצא מתוך הנחה, ואמר להם את זה גם, שבמידה והוא לא יצליח במהלך צבאי להשיג את מה שהוא רוצה, הוא מבקש מהם שהם ישיגו לו הפסקת אש ויסייעו לו אחר כך להשיג את היעד במסע ומתן לדינים מול ישראל. הפרשנים וההיסטוריונים הערבים היום מצביעים על ההבדל בין שתי התוכניות או בין שתי הכוונות של ההנהגות בשני המקומות, ואומרים שבעוד שהכוונה של סאדאת הייתה להניע את התהליך המדיני, הם קוראים לזה תחריב, הכוונה הסורית הייתה לשחרר את הגולן, אם קוראים לזה תחריר. זה ההבדל המהותי בין שתי התפיסות ושתי הכוונות. בשתיהן הצליחה ההונאה שהם ייצאו להזכיר את הכוונה ובעיקר את העיתוי, גם מישראל, גם ארצות הברית וגם בברית המועצות, כולם מופתעו כמובן מהעיתוי, והמצרי, ראש המודיעין המצרי אמר שהשימוש בתרגיל, כמו שהם ייצאו לצורכי הונאה והסתרה, זה דבר שהם למדו אותו מהמהלך הסובייטי ב-68 בצ'כוסלובקיה. לקראת המלחמה ושיתוף הפעולה ביניהם, שהתפתח הפעם בצורה יותר רצינית מאשר בעבר, הם הקימו מפקדה מאוחדת או משותפת שבראשה הוא עמד שר המלחמה המצרי אחמד איסמעיל עלי, והקימו שם גם אגף מבצעים שבראשו עמד קצין מצרי, כאשר התיאום התנהל בעיקר לגבי שלב הפתיחה של המלחמה, לוח הזמנים, גם היום וגם השעה. כמובן שלגבי השעה היה ויכוח די גדול בין הסורים למצרים, שכל אחד רצה שעה אחרת. הסורים רצו בבוקר כדי שהשמש תהיה בגבם ולא מול עיניהם, ועוד שהמצרים ביקשו שהשעה תהיה יותר מאוחרת בצהריים לקראת הערב, כדי שישאר מעט מאוד זמן לחיל האוויר שלנו לתקוף את כוחות הצורכים וגם את הקשרים, ושהם יוכלו לגמור את זה בשעות החשיכה עם כמה שפחות הפרעות. כמו כן, תאמו את הנחתת המהלומה האווירית הפותחת בתחנה ארטילרית, שזה יתחיל באותה שעה ויהיה בעלת אפקט של שלא כפי שזה היה. סאדאת כל הזמן חשש מהאפשרות שחיל האוויר, שהישראלים ידעו, וחיל האוויר הישראלי יבצע התקפה מקדימה, התקפת מנע על המצרים, הצבא, חיל האוויר שלה וכולי. לפי הייקל, מחשבה שגרמה לו דאגה כבדה, שהשפיע על מחשבתו והצבא. ולכן אנחנו גם רואים בצד הסורי, מסתבר שבעקבות החשש הזה, על רקע החשש הזה, תאמו עם הסורים את תגובה אווירית, במידה וישראל תתקוף את תקיפה מונעת, הסורים יבצעו תקיפה בתוך שטח ישראל מול מהלך ישראלי כזה. מעבר לזה, כל צבא הכין לעצמו את תוכניותיו בפני עצמו והציג את זה בפני השני. במהלך התאומים, המצרים הסתירו מהסורים את כוונותיהם האמיתיות לנהל מלחמה מוגבלת, והציגו בפניהם מצג שקרים. וזה שלאחר השלב הראשון הצליחה, הם יבצעו את השלב השני, התקדמו מזרחה לעבר המעברים, מה שהם קראו פיתוח המתקפה מזרחה,
ורק אחר כך יבצעו מה שהם קראו עצירה טקטית, כדי להתארגן להמשך המהלכים והמשך התקדמות לעבר הגבול הבינלאומי. בפועל כולם יודעים שזה לא קרה, וכבר אחרי הצליחה הם ביצעו את העצירה הטקטית, והסורים לא הבינו מה קרה. הרעיון היה שהסורים יגיעו לירדן, כמו שאמרתי, עד בוקר השביל החודש, הוא בא בשעה, במקביל, המצרים יגיעו למעברים, וזה, שני המהלכים האלה ימשיכו להעסיק את צהל בשתי החזיתות, בלוח זמנים מקביל. אבל, כמובן, הסורים ניסו והסיפו צהל, חזקנו ברמת גולן, בעוד שהמצרים ביצעו רק לצד הראשון, ולא מעבר לכך, לכאורה, הדבר הזה אפשר לצהל להבין בדיוק שבחזית המצרית לא תהיינה התפתחויות נוספות בראייתם, והעביר את משקל הכובד, בעיקר של חיל האוויר, לחזית הסורית, ואת את כל המאמץ העיקרי מול בלימת הסורים וסילוקם מרמת הגולן, ורק אחר כך לחזור לטפל במצרים. כבר בשביל החודש הודיע סאדאת למזכיר המדינה האמריקאי, הנרי קיסינג'ר, שמטרת המלחמה היא מוגבלת ואין לו שום כוונה להרחיב אותה, וכי הוא רוצה בעצם להגיע להסדר שלום עם ישראל. המסר הזה הובא גם לישראל, לא יודע כמה פה קלטו אותו, הסורים לא ידעו על כך דבר. הצעד, לפי ההיסטוריה המצרים, הצעד היה חריג מאוד, וזכה בדיעבד בביקורת קשה מצדם, שהאשימו את סאדאת בטעות גורלית, איך אתה מעביר את כוונותיך לאויב רק כבר על ההתחלה, בדבר שהשפיע, כמו שאמרתי, בעיקר על החזית הסורית. אסד, שנודע לו יותר מאוחר, כמובן גם כן תקף את המהלך. כמו שאמרתי, סאדאת לא רק לא יישב הצבא המצרי לתקוף מטרות בשטח ישראל, גם לפלסטינים, ממשלה פלסטינית בכירה שהייתה אצלו לפני המלחמה, ושהוא סיפר לה שיוצאים מהמלחמה, הוא אמר לא למקד את הפעילות שלהם אך ורק בסיני. הוא לא רצה שהמלחמה תסתבך על ידי אף אחד, על ידי אף גורם, לא על ידי הסורים, לא על ידי הירדנים שיפתחו חזית שלישית, וכמובן לא על ידי הפלסטינים, אלא להשאיר אותה לפי התכנון שלו, הראייה שלו, מוגבלת כך שהוא יוכל לבצע את השלבים כמו שהוא תכנן. אסד לעומת זאת, בשביעי לחודש אחרי כישלון ההתקפה של דיוויזיה אחת במרכז רמת הגולן, פנה לרוסים וביקש שיציגו לו הפסקת אש, אני אתן את רמות על זה יותר בהרחבה. וזה, ואת המהלך הזה עושה גם כן בלי לתאם עם המצרים, ופה בעצם בשני האירועים, באירועים האלה החל בעצם, החלו חילוקי הדעות והחלו להיסדק, החל להיסדק שיתוף הפעולה בין שני הצדדים. חילוקי הדעות האלה נמשכו עד סוף המלחמה, כולל באשר למהלך של השגת הפסקת אש. סאדאת הודיע לאסד שהוא החליט לקבל את הפסקת האש, ואסד עדיין לא החליט, ורק בסופו של דבר נאלץ לקבל גם. עד כאן זה לפני המלחמה, עכשיו אני עובר למלחמה. אברהם, זה בסדר? לא מאוד, דבר. במלחמה היו בכל זירה, אנחנו רואים בכל זירה שני שלבים. שלב ראשון של הצלחה ראשונית, והשלב השני של המהפך והכישלונות. בסוריה זה קרה ב-9 באוקטובר, במצרים ב-14 באוקטובר. ב-6 באוקטובר נפתח את המלחמה במהלומה האווירית, שהיא לשעצמה מבחינת הערבים, החזרת הכבוד לחילות האוויר שלהם מ-67, ששם הם סבבו את המפלה הראשונה והגדולה. הסורים, כמו שאמרתי, מבצעים, לסורים היו שתי תוכניות לתקיפה אווירית, אחת מורחבת ואחת מצומצמת, ומסתבר שהם מבצעים את התוכנית האווירית המצומצמת שהכרה את מגדה ברמת הגולן, ובעוד שהמורחבת כללה גם תקיפת יעדים בתוך שטח ישראל, בסיסי חיל אוויר, כמו רמת דוד ואחרים. כנראה שהסיבה הייתה גם כן ההשפעה של המצרים עליהם, ללכת על מתווה מצומצם יותר ולא להרחיב כדי שזה לא יחייב אותם, אם ישראל תגיב בצורה קשה יותר מול הסורים, לא יחייב אותם בהתערבות או בחריגה מהכוונות ומהתוכניות שלהם. אנחנו רואים את זה מאוחר יותר, כאשר ישראל תקפה יעדים בעומק סוריה, יעדים כלכליים ואחרים, את המטכ"ל הסורי ואת בתי הזיקוק וכולי, ואסד פנה לסאדאת ואמר לו, נו, אני מחכה לראות לתגובה המצרית, כמו שסיכמנו, אבל סאדאת התעלם ממנו ולא עשה שום דבר בעניין הזה.
המצרים לא מבצעים את הגל השני של תוכנן של התקיפה האווירית, הדיווחים שמגיעים לחוסני מובארק שהיה תפקד חיל האוויר, היו שהפגיעות והתקיפות של למעלה מ-200 מטוסים שהוא הזניק לתקיפה הפותחת, היו טובות, ולכן הגל השני מתבטל, אבל לא מתבטל, המטס של המסוקים נוסע קומנדו, ומאחר והם יוצאים לדרך בלי ליווי של מטוסי קרב, אז הם סופגים עבדות לא מעטות מקורותינו, דבר שגורר בשנים הבאות ביקורת על מובארק על ההחלטה הזאת. הצליחה המצרית מתבצעת די בהצלחה בשישי לחודש, וחמשת הדיוויזיות של שתי הארמיות מתחילות בהקמת ראשי הגשר, בהתחלה לעומק של 5 קילומטר, ואחר כך מרחיבות אותם לעומק של עד 10 קילומטר לפחות, תוך יצירת ראש גשר עצוב בין הדיוויזיות והארמיות. מה שנשאר זה הפער שהיה בין שתי הארמיות ששם אחר כך נוצל לדינו לבצע את הצליחה. שזלי כותב בספר שההצלחה של הצליחה גרמה לשמחה ולאושרה בצד המצרי, משום שהם אמנם השקיעו בזה את עיקר המעמד שלהם בתכנון והכנות, אבל לא בטוח כמה האמינו שזה יצליח, ואנחנו לא נסכל להם את זה. הכוחות השתלטו מהר מאוד על חלק ממוצבי קו בר לב, שהיה סמל, בראייתם סמל של הכיבוש הישראלי של ששת הימים, אייקל קרא לו קו מז'ינו. לעומת זאת, סוכל ניסיון של השתלטות שלהם על ידי אחד מגדודי החטיבה האמפיבית 130, על ג'בל אום חשיבה במתקנה, שהיו שם גם מפקדת המפקדה הקדמית של פיקוד הדרום, בסיס של 8200, בסיס של חיל האוויר וכדומה. בלילה עברו חטיבות השריון שסופקו לדיוויזיות, ונערכו בבוקר של השביל החודש לקראת ביצוע המשימה בארץ שתותר עליהם. אני רוצה פה לציין שבניגוד לסורים שלכל דיוויזיה הייתה חטיבה אורגנית, חטיבת שריון אורגנית, למצרים זה לא היה, והם נלצו, היו צריכים לקחת את חטיבות השריון מהדיוויזיות האורפיות, הממוקנות והמשוריונות של, של כל אחד מהארמיות, וגם משתי הדיוויזיות, שתי חטיבות השריון המתכליות העצמאיות שהיו מצוידות בטנקי T-62, ולספח אותם לדיוויזיות אחר לקראת הצליחה. המצרים העריכו כי בשלב הראשון של המלחמה, כלומר בצליחה, ייפגעו להם בערך כ-30,000 איש, מתוכם כ-10,000 הרוגים. בפועל, לפי הנתונים שמציגים, היו להם אבדות מעטות בלבד, 280 הרוגים, במהלך האווירי הוטלו להם 5 מטוסים, ונפגעו להם 20 טנקים בלבד. אני לא צריך לבוא ולשים מול זה את האבדות שלנו בקטע הזה. עד בוקר השביעי בחודש, היו בגדה המזרחית בין 90,000 ל-100,000 איש, 800 טנקים מצרים, 200 טנקים T-62 של שתי החטיבות. אני עובר מפה לשביל החודש, היה אחד הימים הדרמטיים ביותר במלחמה, בעיקר בחזית הסורית. הסורים מגדירים אותו כיום הלחימה החשוב ביותר במלחמה בזירה הזאת, ואולי היום שבו הוכרעה המלחמה בגולן. מה שאנחנו לא ידענו כמובן אז. תוצאות היום יצרו דרמה ברמה המדינית, שגרמה, כמו שהזכרתי, היווצרות סדקים ראשונים בשיתוף הפעולה בין שתי המדינות. לאור ההישגים החלקיים שהושגו בשישי לחודש, בחזית הסורית, הסורים מבינים שהתוכנית שלהם מתחילה להשתבש. כמו שאמר בזמנו הרמטכ"ל הפרוסי, שכל תוכנית היא טובה עד שנפגשת באויב. ולכן מחליטים על שינוי בתוכנית המקורית ומטילים את דיוויזיה משוענת אחת, פאר הצבא הסורי, בגזרה התיכונה כדי לפתור את כל הבעיות שנתקלו בהם מול האויב, בעיקר בגזרה הצפונית מול חטיבה 7 שבלמה את כניסת דיוויזיה 7 הסורית בתוך השטח, ולנסות לסלק את כל המכשולים האלה מהדרך ולהמשיך בתוכנית. ההתקפה יוצאת לדרך בצורה לא סדורה, כבר מההתחלה היה שם בלגן, ובסופו של דבר רק חטיבה אחת, חטיבה 91 עם טנקי 92, נלחמת נגד כוחותינו, נגד חטיבה 679, ונבלמת בפעתי נפח, ונאלצת לסגת לאחר כך שספגה עבדות לא מעטות. שתי החטיבות האחרות, משום מה, לא כל כך נכנסו לקרב, אם כי בחטיבה 76 היא נפגעה אולי מתקיפות אוויר, או ממה, אני לא מדיוק ברור, ונסוגה גם היא. הסורים, בראייתם, זה היה קרב השריון החשוב ביותר במלחמה, ולצורך זה, ובגלל זה, קבעו את יום השריון הסורי, להשביל באוקטובר בעקבות הקרב בנפח. בקרב הזה גם נולדה אגדה, וזה שלא השריון הישראלי הוא זה שהשיג את ההישגים, אלא תילי הנוטט החדשים שישראל קיבלה מארצות הברית.
שהגיעו הרבה מאוחר יותר ולא השתתפו בכלל במלחמה הזאת. אותה אגדה גם אחר כך נפוצה בזירה המצרית. מנגד, השביעים החודש היה בעיקר היום המוצלח של ההגנה הברית הסורית, שפעלה חזק מאוד נגד מטוסינו, שתכננו לתקוף אותה, כמובן, מבצע דוגמם 5, ופעלו בכל עוצמתם בזירה הזאת, ובסופו של דבר ספגנו לא מעט אבדות שם, בין השאר בגלל שהם שינו לפני התקופה שלנו את ההיערכות, שלא הייתה מוכרת, והסורים, כמו המצרים גם, השתפרו בהצלחות של ההגנה האווירית שלהם, שהייתה הזרוע הרביעית, שהוקמה לאחר מלחמת ששת הימים, והיא בעצם זו שנשאה בעיקר הנטל של הלחימה האווירית מול חיל האוויר שלנו. הסורים שמו לב, בגלל התקיפה הזאת, שחיל האוויר הישראלי הגביר את תקיפותיו בחזית שלהם, וגם את האש הארטילרית. הם לא הבינו איך צה"ל מפעיל נגד הצבא הסורי את כובד משקלו, במיוחד חיל האוויר, בעוד שהערכה שלהם הייתה מלפני המלחמה, שרק 40% מעוצמת חיל האוויר יופעל בחזית הסורית, והשאר 60% בחזית המצרית. פתאום הכל מתאפר, וזה גרר אחר כך כל מיני שאלות לגבי כל ההתנהלות המצרית והעצירה הטקטית שהם עשו בעקבות הצליחה. אסד עורך הערכת מצב במטכ"ל שבו הוא נמצא, ומגיע למסקנותיו כי בעקבות הכישלון של דיוויזיה אחת, כי כוחותיו הוקעו, ויקשה עליהם להמשיך במלחמה, בעיקר כשכוחות המילואים, התודעה של צה"ל, מתחילים להגיע לגולן. כמו שאמרתי, הם העריכו שכוחות המילואים יגיעו רק אחרי 24 שעות, אבל בעצם גילו בהפתעה שכבר בליל השישי שביעי יהיו כוחות מילואים ברמת הגולן. בדיווח של המטכ"ל הסורי למטכ"ל המצרי, באותו יום, בערב אותו יום, הם מספרים להם שהדיוויזיות שלהם ספגו אבדות כבדות ונעצרו, בעיקר שזה היה שתי הדיוויזיות 7 ו-9 הצפונית בגזרה המרכזית, וגם בדיוויזיה 5 בעצם, למרות שמצבה היה יותר טוב משתי אחרות, גם דיוויזיה 1 נבלמה, אולי תחדש את התקפתה למחרת, וכי בסך הכל לא נשארו להם כוחות עתודה מלבד דיוויזיה 3 שלא נכנסה למלחמה, והכוח שנקרא פלוגות הגנה שהיה בפיקודו של אחיו של אסד, של הנשיא, ריפת אסד, שנקרא פלוגות הגנה, שהיה אחראי בעצם להגן על דמשק ולמשטר. לפי הדיווח שלהם למצרים, הם אפילו אומרים שהיועצים הסובייטים יעצו להם, לאחר כישלון ההתקפה של דיוויזיה 1, לסגת מהגולן למערכי הגנה בשטח הסורי, כדי להימנע מעבדות נוספות לצבא ולהתארגן למהלך התקפי חדש באזורות אחרת. דבר שאחר כך כנראה כמובן קרה כעבור כמה ימים. בהערכת מצב, על פי המידע שיש לנו, בהערכת מצב שהוא ערך במפקדה עם חירי הצבא, הוא החליט גם לעצור את התקדמות דיוויזיה 5 בגזרה הדרומית, וזה מסביר דיווחים של כוחותינו שלא הבינו למה הדיוויזיה הזאת לא המשיכה להתקדם. וכנראה גם קיבל החלטה לסיים את המלחמה. הוא הזעיק את השגריר הסובייטי אליו, שאיתו נפגש והציג לו את התפיסה שלו לגבי המלחמה, מציג לו את מצב הצבא הסורי כמצב קריטי, ומורה לו לפנות למוסקבה כדי להשיג במהירות הפסקת אש בגולן, לפני שכוחות המילואים הגדולים של צה"ל יגיעו ויפתחו בהתקפת נגד. השגריר המופתע מן המהלך, במיוחד כשהתיאורים של מצב הצבא הסורי, שלא היו מוכרים לו, מצב הקשה, שאומר, פתחו את המלחמה ביום הקודם וכבר הם מוגדרים כקריטיים, מה קרה פה? וזה גם מה ש... מפתיע את ההנהגה במוסקבה, גם המדינית וגם הצבאית. הדברים שהוא אומר לשגריר, שהתקפה הסורית הגיעה בסופה, והוא רוצה למנוע בכל מחיר את התקפת הנגד הישראלית, כי הוא מאמין שהוא לא יוכל לעמוד בה. הצבא הסורי, ממה שנשאר לו, לא יוכל לעמוד בה, וצריך כינוס דחוף של מועצת הביטחון של האו"ם, כדי להשיג הפסקת אש. אבל הוא אומר שהדרישה צריכה להיות גם שישראל תיסור לגבולות 67. במוסקבה מגיעים מסקנה שאסד נמצא בפאניקה, הוא בבעלה, לגבי המשך המלחמה ותוצאותיה, לא הבינו מה קרה, ולכן הם מחליטים בצורה מאוד פשוטה לפנות לשותף, לסדאת, ולשאול אותו אם הוא יודע אולי מה קרה. סדאת, גם הוא מופתע מהפנייה, אומר שהוא דיבר עם אסד, ואסד לא אמר לו שום מילה על הדברים האלה, ופה באמת הוא פונה לאסד ושואל אותו,
ושולח לו איגרת, ואסד עונה לו באיגרת תשובה שכל זה לא נכון. שהוא לא פנה לרוסים, לא ביקש את הקטש וכולי וכולי. זה בעצם היה המלחמה שהטילה ב-60 אוקטובר תאום מלא בין שתי המדינות, הייתה בעצם הפעם הראשונה ביחידת מהלכה, בהמשך, כמו שאמרתי, לא ראינו את שיתוף הפעולה קורה בפועל. בעקבות זה אסד כנראה נרגע, הצליחו כנראה להרגיע אותו, והורה לצבא להמשיך בלחימה, כשהוא מחכה להגעת כוחות המשלוח, בעיקר העיראקים לסוריה, שהבטיחו לו צבא שראשו בדמשק וזנבו בבגדד. המסקנה המצרית בכל האירועים האלה הייתה שאנחנו מול החזית שלהם, אנחנו משקיעים עכשיו את המאמץ מול החזית הסורית, ונסים להרוויח זמן מול החזית המצרית, כדי לארגן את הכוחות המשוריינים שמגיעים עכשיו, כוחות המילואים וכולי שמגיעים עכשיו לסיני, וגם כדי למשוך את הכוחות המצרים מחוץ לאזור המוגן על ידי הגנה אווירית ובנטילי הגנה אווירית, שזה מעבר ל-10 קילומטר, מה שבפועל קרה ביוזמתם שלהם ב-14 אוקטובר, כשהם החליטו לבצע את המהלך של הפיתוח ההתקפה מזרחה, כלומר ללכת לעבר המעברים. בשמיני לאוקטובר המוקד עובר לחזית המצרית. המצרים מתחילת המלחמה חיכו להתקפת הנגד הישראלית בעקבות פתיחת המלחמה, שתכלול גם התקפת שריון נרחבת וגם תקיפות נרחבות של חיל האוויר, כולל דרום את מצרים, אבל זה לא קרה. ומופתעו ממה שכן קרה, מההתקפות הקטנות שלנו, של כוחותינו, שאותם הם כינו התקפות נגד מקומיות ומוגבלות, שמפוצלות ומפוזרות לאורך החזית, לא מבטאות שום מאמץ עיקרי ממוקד בגזרה אחת במטרה להפקיע, ואין להם מטרות מוגדרות. ואנחנו מפסידים הרבה מאוד טנקים במהלכם, לא הבינו בדיוק את כל הסיפור הזה, הם קראו לזה התקפות שנועדו לקבע את המצב, כן? כלומר, למנוע מהצבא המצרי להתקדם מזרחה, ולהחזיק אותם במקום שבו הם נמצאים בראשי הגשר. ולכן הם גם אומרים שהכרזות ישראל, כי הצליחה באמצעות התקפות האלה למנוע מהכוחות המצרים להתקדם מזרחה, ושוללות יסוד, מכיוון שלא הייתה להם בכלל כוונה לעשות את זה בשלב הזה, ואם היו עושים את זה, זה היה קורה עם כל העוצמה של שתי הארמיות, הם מאמינים שצהל לא היה עוצר אותם. אבל, לסיים במילה אופטימית, ההבנה המצרית שישראל אינה מסוגלת בשלב הזה לבצע תקפת נגד עיקרית בחזית התעלה, הביאה אותם בהמשך להתעלם מהאפשרות של צליחת צהל לגדה המערבית, שזו בעצם הייתה התקפה העיקרית של צהל בחזית הזאת, ואנחנו נגיד על זה מילה בהמשך. בתשעים החודש המוקד עובר עוד פעם לחזית הסורית, אסד מנסה לבצע את היוזמה האחרונה שלו, התקפה הסורית האחרונה בגולן, התקפה דו-דיוויזיונית, זה כבר כשאנחנו נמצאים, צהל כבר נמצא בהתקפת הנגד שלו, שהתחילה בשמיני, והתקפה דו-דיוויזיונית גם בחזית הצפונית, וגם בחזית התיכונה, עוד פעם על דיוויזיה אחת, ודיוויזיה שבע שתוגברה פעם בשתי חטיבות טנקים מהעתודה המתכלית, וזאת בסיוע של מפתת כוחות קומנדו, האחת בנפח והשנייה בווסד, שניסו לבצע את זה לפי הסטייל הסובייטי. סך הכל ההתקפה הזאת נכשלה די מהר, והדרך לנסיגת הכוחות הסורים מהגולן הייתה קצרה, בעשרי לחודש כל הכוחות הסורים כבר חזרו אל מעבר לקו הסגול למערכי מקדמים. וב-11 לחודש צהל מתחיל להפקיע לתוך השטח הסורי, ומתחיל לחץ, מתחיל על רקע ההפקעה של צהל לתוך השטח הסורי, מתחיל ללחץ הסורי על מצרים לעזור להם ולפתוח במהלך מזרח על עבר המעברים. הרוסים מצטרפים ללחץ הזה כי גם הם לא מבינים למה המצרים עצרו ולא מתקדמים, והלחץ הזה בסופו של דבר מאלץ את צדד לקבל החלטה לבצע אותו. הוא מוריד את זה דרך שר הגנה למטכ"ל ולמפקדים הבכירים, מפקדי הארמיות, שמגלים התנגדות, לא מוכנים, ומפקדי הארמיות אפילו מאיימים להתפטר. שר המלחמה מזמן אותם אליו, בהתחלה המועד נקבע ל-13 לאוקטובר, שר המלחמה מזמן אותם אליו לקהיר, ומשכנע אותם שזו הוראה מדינית, לא החלטה צבאית מה שנקרא, ואי אפשר שלא לבצע את זה,
מחליטים על דחייה של 24 שעות, 14 חודש. ההכנות שמתבצעות הן ממש לא רציניות. כמו שאמרתי, לא היה תכנון מראש רציני לעניין הזה. הסורים, דרך אגב, כשהציגו להם תוכניות המלחמה לפני המלחמה, הבינו, ראו שהתוכנית לצליחה היא מפורטת מאוד, בעוד שהתוכנית לבצע את המהלך לעבר המעברים היא מאוד כללית, אין בה פירוט ואין בה... היא לא נראית כמו שזו תוכנית אופרטיבית אמיתית. ובאמת לא היה להם תוכנית רצינית כזאת, והחליטו לצאת להתקפה עם, בארבעה מאמצים, שניים בכל ארמיה, כאשר לצורך העניין העבירו גם חטיבות טנקים, העבירו את כל דיוויזיה 21, חטיבה אחת הייתה לה כבר מתחילת המלחמה במסגרת דיוויזיה 16, העבירו את שתי החטיבות אחרות, חטיבת טנקים וחטיבה מוכנת, לצד השני, וגם חטיבת טנקים מדיוויזיה 4 בגזרת ארמיה 3. וההתקפה יוצאת לדרך, אנחנו כמובן קיבלנו התראה על המהלך וחיכינו להם, והמצרי, ההתקפה נכשלת מהר מאוד, והמצרים נסוגים, סדאת הקריב פה לטובת העניין קרוב ל-250 טנקים, מכה קשה לצבא המצרי, לא, הוא לא הושיע לא את הסורים, וגם יצר לעצמו בעיות, שאנחנו תכף נראה אותם בהמשך. בשלוש, מה שקרה פה זה גם דבר, קראתה אנקדוטה, הם שכחו להודיע לדיוויזיה, לאחד הדיוויזיות בארמיה 3, שהמועד נדחה, ואותה דיוויזיה שלחה את החתימה שלה להתקפה ב-13 לאוקטובר, ועד שהבינו במפקד ארמיה 3 שפה קרה משהו לא סביר, נתנו לה הוראה לחזור, וקיצור היה קצת בלגן. המהלך הזה והאובדן המצרי כמובן יצרו אצלנו את המהלך לבצע את הצליחה, שמתבצעת בליל 15-16, צהל עובר לצד השני. המצרים, למרות שהיו להם, קיבלו ידיעות מודיעיניות שראו את תנועת אמצעי הצליחה שלנו בדרך לתעלה, לא תרגמו את זה ולא עשו עם זה שום דבר, וגם אחרי שקיבלו דיווחים ראשונים על הצליחה, היה די אדישות במטכ"ל המצרי לגבי תגובה. ארמיה 2, שנפגעה פיקודית כתוצאה מהכישלון של ההתקפה ב-14 החודש, מפקד הארמיה קיבל התקף לב, והוחלף באופן זמני על ידי ראש המטה שלו. הדיווחים שם לא התגלגלו כמו שצריך, התמונה לא הייתה ברורה, ומפקד הארמיה אמרה למטכ"ל שלא צריך לעשות שום דבר, הם יטפלו בעניין, אבל בסופו של דבר הם לא טיפלו. וכתוצאה מזה אנחנו הצלחנו לפעול די בחופשיות בצד המערבי של התעלה, ובעוד שהם לא יודעים מה תמונת המצב האמיתית בשטח. אחרי שכבר היה ברור להם מה קורה, התחיל ויכוח בצד במטכ"ל המצרי לגבי אופן התגובה ואופן הטיפול בצליחה, כאשר שזלי ועוד וגם מפקדי הארמיות רצו להעביר כוחות מהגדה המזרחית לגדה המערבית כדי לטפל בכוחות של צה"ל שם, שפעלו, ואילו סאדאת ושר המלחמה התנגדו לזה באופן מוחלט, ולא העבירו אפילו חייל אחד. נוצר שם ממש ויכוח חריף מאוד, בעיקר בין שזלי לשר המלחמה, שבהתחלה היחסים שם לא היו טובים. זה כמובן הביא בהמשך לזה שסאדאת החליט לפטר את שזלי ולמנות רמטכ"ל חדש את גמאסי, שהיה אז ראש אגף המבצעים. ולכן על בסיס ההחלטה לטפל במה שהם קראו הפרצה בדבר סואר, רק בגדה המזרחית, הם יוצאים להתקפה דו-אגפית משתי הארמיות לעבר הסיפור הזה, לעבר כוחות צה"ל, כאשר מארמיה 2 פועלת דיוויזיה 21 ממה שנשאר לה, ומהמרחב של דיוויזיה 3 מופעלת חטיבה 25 המטכלית עם טנקי T-62. צה"ל כמובן יודע על התהליך הזה גם כן, על המהלך הזה גם כן, מחכה לחטיבה ומשמיד את תגובה. עוד מכה קשה מאוד שנופלת על הצבא המצרי, וכל העניין הזה של הצליחה והטיפול הלא נכון או הלא טוב במהלכים האלה של צה"ל, יוצר בעיה לסבת, כי את זה הוא לא צפה, גם הרוסים לא צפו את זה כמובן,
והוא חושש מאוד שזה יתרפד לו את ההמשך, וההמשך הוא כמובן המצור שמוטל, שאנחנו מצליחים להטיל על ארמיה 3. בינתיים המצרים גם רואים, מבינים, שאנחנו פועלים במקביל בשני הכיוונים, גם לכיוון דרום, לכיוון סואץ, וגם לכיוון צפון, לכיוון העיר אסמאעיליה, וצריכים להחליט איפה הם משקיעים את עיקר המאמץ כדי למנוע את האסון הבא. לפי מפקד ארמיה 3 בצבר שלו, הוא טוען שלקחו ממנו כוחות, בעיקר את דיוויזיה 4, וכדי לסייע יותר מול המאמץ שהתפתח לכיוון אסמאעיליה, אסמאעיליה, הוחלט בסוף כנראה שאסמאעיליה היא בעדיפות על סואץ, ולכן הוא לא יכול היה למנוע את השתלטות צה"ל על המרחב שהוא היה אחראי עליו, ועל המצור שהוטל על שתי הדיוויזיות של ארמיה 3, שנמצאו בגדה המזרחית ונקראו עכשיו כוח בדר, ככוח, מה שנקרא, עם משמעות היסטורית מתקופת מוחמד וכו'. שתי הצבאות, בינתיים לסוריה מגיעים כוחות משלוח, עיראקים, ירדנים, ונכנסים ללחימה. שני הצבאות מתכננים תכנון של מתקפה אסטרטגית. המצרים, כדי לחסל את את הכוחות שלנו שעברו לגדה המערבית, והסורים, כדי לחסל את הכוחות שלנו שנכנסו לתוך המובלעת, ביחד עם כוחות המשלוח, העיראקים, הירדנים ואחרים. אבל כל זה מסתיים כאשר סאדאת מחליט לקבל את הפסקת האש. הוא מודיע על זה לפני כן באיגרת לאסד, אומר לו, תשמע, מאחר ואני מבין עכשיו שלא רק אני נלחם לא רק נגד ישראל, אלא אני גם נגד כוחות אמריקאים בעקבות הנשק שמגיע וכולי וכולי, אני החלטתי שאני לא רוצה ללחם נגד האמריקאים. הוא משתמש בזה כתירוץ מצוין, בין השאר על רקע המגעים שלו שכבר התנהלו במחלקה הקלעית עם קיסינג'ר, ומחליט על הפסקת האש. הוא אומר לאסד, אתה מוזמן גם להצטרף. אסד נורא כועס על העניין הזה, אבל בלית ברירה מחליט לבטל את התוכנית שלו גם כן למכה נוספת. אנחנו רואים, זה יקרה אולי בעוד כך וכך שנים, אם בכלל, ומקבל גם הוא את ההצעה להפסקת האש, וזה נגמר את המלחמה. אני רוצה להגיד מילה על המעורבות הסובייטית במלחמה. הרוסים, בסך הכל, ההנהגה הרוסית לא כל כך אהבה את הרעיון שהערבים יצאו לעוד מלחמה, א', כדי שזה לא יתפרפן להם את מהלכי ההפשרה מול האמריקאים, ב', כדי הם חששו שפעם נוספת הערבים ינחלו תבוסה קשה, וזה יפגע במוניטין של הנשק שלהם, למרות שהם ראו במלחמה גם שדה ניסויים למערכות שלהם, כמו שהיום אנחנו יודעים שהם עושים בסוריה, במערבות הרוסית בסוריה. ולכן גם חוששים שזה יפגע בנוכחות שלהם בשתי המדינות, וכשנודע להם ברבי לחודש על זה שהמלחמה קרובה, הם מבצעים פינוי דחוף של המשפחות, וגם של כלי השייט שלהם שהיו בנמלי מצרים, באמירה שחיי הסובייטים יקרים מפני הברית המועצות יותר מאשר חשיפת הכוונות של הערבים. הם עוקבים אחר המהלכים, הם די מופתעים מהצלחת השלב הראשון שלהם, בעיקר של הצליחה המצרית. לפני המלחמה הייתה משלחת בכירה מאוד של הרוסים במצרים, והמצרים הציגו להם בצורה גדולה את הנושא של הצליחה. מה שהם לא האמינו, הם די זלזלו ביכולת שלהם. מה שמעניין הוא שהם זלזלו ביכולת המצרית, אבל המצרים הצליחו, אבל מצד שני האמינו שהסורים יוכלו לקחת את רמת הגולן תוך פחות מיממה, ופה הם נכשלו. הדרג המדיני ניסה כל הזמן לשכנע את ההנהגה, בעיקר את סאדאת, לעצור את המלחמה ולהכריז על הפסקת אש, כאשר הם יעזרו לו, גם לו וגם לאסד, להשיג את מה שהם רוצים, את ההישג המדיני במסע ומתן, אבל בינתיים סאדאת לא כל כך נענה להם. הם היו צריכים להביא מטוסי מיג 25 שיצלמו את החזית כדי להראות לו את המשמעות של המצור על ארמיה 3 ובכלל את תמונת המצב בשדה הקרב, מה שאחר כך כנראה הביא להחלטה, כמו שאמרתי, גם בעקבות הסיוע האמריקאי לנו וכולי.
כדי שלא תהיה עוד פעם הפלה, הם אפילו רכבת אווירית בימית, כמעט מתחילת המלחמה, מעט של החודש, שתביא אמלח גם למצרים וגם לסוריה, במקום זה שנפגע והושמע. הם השתתפו בלחץ על המצרים לפתוח בהתקפה מזרחה כדי לסייע לסורים, מה שהביא למפלה של 14 לחודש. במסגרת המאמצים שכנע את סאדאת לקבל את הפסקת האש, הם שלחו את ראש הממשלה קוסיגין ב-16 לאוקטובר, שאמר לו שהוא חשש, למרות שהם לא לא על המידע, מצליחה ישראלית, הוא אמר לסאדאת, תשמע, קהיר לא רחוקה מהתעלה, והישראלי יכולים להגיע לקהיר. הרוסים כמובן לא רצו להתערב במלחמה בשום אופן, כדי שלא להגיע למצב של עימות מול האמריקאים, ועשו כל מאמץ כדי למנוע את זה. עם זאת, היו כל מיני הכנות להתערבות שהופחדו על ידי גורמי מודיעין, גם שלנו וגם של אחרים, ודברים שהתפרסמו גם לאחר המלחמה. הסובייטים, הייתי אומר, ברית המועצות חששו מכמה דברים. א', מזה שאנחנו נכבוש את ערי הבירה, היינו קרובים לדמשק וגם בקילומטר ה-101 מקהיר, ובראייתם זה יכול היה להיות דבר נוראי מאוד, שנפגע, שנביא להפלת המשטרים. ב', הם לא, הם חששו מפגיעה ביעדים אסטרטגיים, למשל בסרט אסואן שבו הם היו שותפים בהקמתו, וגם חששו באפשרות של שימוש בנשק גרעיני שנכנס לישראל במהלך המלחמה. לצורך זה, הם הכינו גם תגובות, לפי מה שמתואר בזיכרונות של כל מיני רוסים בכירים, כולל אחד שהיה מפקד חטיבת טילים באוקראינה, ואחר כך ברוסית, כשברית המועצות נפלה והוקמה רוסיה, הוא היה שר ההגנה הראשון שלה. הוא מספר שהם קיבלו הוראה להכין טילים מאוקראינה, מהחטיבה שלו, בעלי טווח שמגיע לישראל, כדי שעם קבלת פקודה יוכלו לשגר אותם לפה, ליעדים שונים פה, אם זה עקור בדימונה, ואם זה בתי הזה בחיפה, ועוד אחרים בבסיסי חיל של חיל אוויר. לפי דיווחים אחרים, גם צוללות של סובייטים שהסתובבו באגן המזרחי של הים התיכון, קיבלו הוראה להכין טילים, והעלו גם כוננות במספר יחידות בחיל האוויר. העמידו בכוננות את שבעת הדיוויזיות המוטסות של הצבא הסובייטי, בהתחלה 3, בהתחלה 4, כדי שאולי יהיה צורך להפעיל אותם. הגבירו את המעקב אחר ספינות הצי השישי, ותגברו את הסדק שלהם, של הצי הסובייטי בים התיכון, שהגיע לכמות שלא הייתה בהיסטוריה, למעלה ב-100 כלי שיט, וזה כמעט הגיע לעימות, למלחמת עולם, מול הצי האמריקאי והציים המערבים האחרים שהיו באזור. כל הפעילויות האלה הביאו להכרזת כוננות גרעינית על ידי ארצות הברית, והאמריקאים כמובן חששו משיגור כוחות והתערבות סובייטים במלחמה, בין השאר בגלל אישיותו היוצאת דופן האגרסיבית במיוחד של שר הגנה הסובייטי דאז גרצ'קו, אבל התגובה הסובייטית הרגועה הביאה מהר מאוד לביטול הכוננות הזאת ולהחזרת הרגיעה לאזור במישור הבינלאומי. בראיית הערבים, כמו שאמרתי, הסיוע האמריקאי הוא זה שהיטה את הקו לרעתם. אם זה הסיוע במודיעין, אותו מודיעין שלכאורה קיבלנו מלוויינים אמריקאים ומהגיחה של מטוס הביון SR-71, שסייע לישראל לבצע את הצליחה אחר כך, שיגור טייסים אמריקאים במקום טייסים שלנו שנפגעו, ועוד כל מיני דברים אחרים שבדמיון הערבי הבהירו להם שבעצם הם נלחמים לא רק נגד ישראל, אבל יש פה גם אמריקאים מעורבים בסיפור. זאת כמובן בין השאר כדי למנוע את תבוסת ישראל במלחמה. לסיכור, הערבים רואים במלחמה הזאת, מלחמת יום הכיפורים, או כמו שהם קוראים למלחמת רמדאן, ניצחון בכל הרמות, בעיקר בזירה המצרית, והם מדגישים את זה בעיקר בהצלחה שלהם בצליחת התעלה ובזה שהצליחו לתקוע שם יתד נאמנה, ושצהל לא הצליח לצלב אותם משם. הם גם רואים הצלחה במהלך האווירי הפותח, ובעובדה שחיל האוויר, חילות האוויר, גם הסורי וגם המצרי היו פעילים לאורך כל המלחמה, ולא הצלחנו כמו ב-67 להוציא אותם משדה הקרב לאורך כל המלחמה.
המצרים כמובן מדברים על זה שהם פתחו מלחמה מוגבלת, אבל שהיה לה הישגים מדיניים כמו שהם תכננו, סלאם בסופו של דבר הצליח לממש את התוכנית שלו. הייתי אומר, פעם ראשונה שהיזמה במקרה הזה הייתה בידיהם, זו הייתה הצלחה הגדולה ביותר שהם רואים, שהם פתחו מלחמה למרות שהיו יתרונות לא מעטים בידי ישראל, והקשיים שעמדו בפניהם. הם מציגים שהם צריכים למתץ את המיתוס של הצבא הישראלי הבלתי מנוצח, פגעו בתורת הביטחון הישראלית והשתחררו מתסביר של הערבים שלא מסתדרים עם הטכנולוגיה. צרפו את התעלה ואת המכשור הצהלי ברמת הגולן והרסו את סמל הכיבוש והשליטה הישראלית בסיני קו מרלב. וחשוב מזה, הצליחו להפתיע את המודיעין הישראלי שנחשב לאחד המודיעינים הטובים בעולם, ובעיקר מסתמכים על פרסומי ועדת הגרנה להתייחס לקשרים של ישראל בצה"ל. הם גם מתגאים בזה שהצליחו לבלום את התקפות הנגד שלנו, בעיקר בחזית המצרית, וניהלו קרבות שריון מול צה"ל, אבל כמובן ל-14 לחודש פחות מתייחסים. וכמובן מנעו את השתלטות צה"ל על ערים ממערב לתעלה כמו סואץ ואיסמעיליה. בזירה הימית הם בעיקר מתגאים בזה שהם ניהלו את המצור על נתיבי השייך לישראל, למרות שהתנועה הימית לישראל כמעט ולא נפגעה. הצי הסורי בסך הכל התעסק בהגנת החוף, מול הפעילות של כל היום שלנו בגזרת והצירה הזאת. בסך הכל, הייתי אומר, המצרים לא הצליחו לפתח את התקפה מזרחה, לא הצליחו להשתלט על תקופה הדרומים הערבי של הצי הסיני, ולא הצליחו לחסל את הפרצה שדרכה הצהל עבר לצד השני, ולהסיר כמובן את המצור על העמי השלוש. הסורים, כל התוכנית שלהם השתבשה, מההתחלה לא הצליחו להפקיע בגזרה הצפונית, לא הצליחו לבצע אף משימה, גם לא בגזרות האחרות. הטלת דיוויזיה אחת בשביל אוקטובר וההתקפה שלהם בתשיל לאוקטובר נכשלו כישלון חרוץ, ונאלצו לוותר אחרי 4 ימים כבר על החלום של עזה לשחרר את הגולן ולהשיג את הכוחות חזרה אחורה. פנו גם לרוסים וגם לעיראקים ולירדנים בבקשת סיוע, כי המצב כבר לא היה טוב. אפשר לומר שבמצרים נעים על ניהול המלחמה הסיפור הזה של יחסי הפיקוד בין הרמטכ"ל לשר הגנה, או בין הרמטכ"ל אפילו לשר עצמו, שתמך בשר המלחמה שלו. וגם הסיפור של ארמיה 2, ששם הייתה בעיית פיקוד, המפקד נפגע והרמט ניהל, ואחר כך הביא מפקד אחר. פגעה בהם דווקא בשלב מאוד קריטי שבו אנחנו ביצענו את הצליחה לגדה השנייה. בסך הכל המלחמה הזאת הייתה המלחמה האחרונה שבה צבאות ערב פעלו נגד ישראל, תקפו את ישראל. ישירה טראומה פה בארץ, בעיקר בגלל הצורה שבה היא נפתחה, ההפתעה וכו', וכמובן כמות גדולה של האבדות. אבל מצד שני, היא הביאה בסופו של דבר להחלטה של מצרים ללכת למסלול השלום. מצרים יצאה מגל הלחימה נגד ישראל ועברה גם מהמחנה המזרחי הסובייטי למחנה הערבי והחל תהליך השלום, מה שפגע כמובן בסולידריות הערבית. הסורים כתוצאה מזה נאלצו לחפש בעל ברית חלופי, בהתחלה עיראק, אבל אחר כך מהר מאוד מצאו את האיראנים של חומייני. אבל הסורים, במיוחד בתקופת אסד האבא, דאגו לשמור על שקט בגולן מאז סיום המלחמה. תודה רבה.